שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד על המקרה המיוחד של מטריצה עם ערך עצמי יחיד. בואו נתחיל. אז כהרגלנו מתחילים בתיאוריה עבור מטריצה A מסדר n עליהן עם איברים בשדה F. פולינום אופייני של A, F למדה שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A, ולמדה 1 הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא תמיד פולינום מתוקן ממעלה N, והריבוי של למדה אחד כשורש בפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים שווה ליגבה של A, והיגבה היא מינוס A נ-1, כש-A נ-1 הוא המקדם של l בחזקת n-1 בפולינום האופייני. ומכפלת כל הערכים העצמיים שווה לדטרמיננטה של A, והדטרמיננטה היא מינוס 1 בחזקת n כפול A 0, כש-A 0 המקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי דיאומטרי של l1 שווה למימד המרחב העצמי, שזה n פחות הדרגה של a מינוס l1i, והוא תמיד גדול או שווה מ-1. למדא 1 שווה 0 ערך עצמי של A, אם ורק אם A לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי יהיה שווה ל-n פחות הדרגה של A. משפט קהילי המילטון אומר לנו ש-A מאפסת את הפולינום האופייני שלה, ומשפטי לחסון היו A לחסינה מאלף, אם ורק אם קיים לאפן בסיס B המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A, A לחסינה מעל F אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N, A לחסינה מעל F אם ורק אם כל הערכים העצמיים נמצאים ב-F ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. והנה עוד משפט שראינו, תנאי מספיק אבל לא הכרחי ללכסון, אומר של-A יש N ערכים עצמיים שונים. כלומר, אם יש לה N ערכים עצמיים שונים, מובטח לחסון. מספיק, אבל לא הכרחי. והנה המשפט שלנו היום. A מטריצה מסדר N על N עם איברים בשדה F, מטריצה עם ערך עצמי יחיד, אלפא ב-F מריבוי אלגברי N. ערך עצמי יחיד פירושו שהריבוי האלגברי שלו הוא N, כמעלת הפולינום. אז מה אומר המשפט? המשפט אומר שבמקרה הזה A לחסינה מאלף, אם ורק אם. A סקלרית. כלומר, אם ורק אם מראש המטריצה היא מהצורה Alpha I. מזה Alpha? הערך העצמי מריבוי אלגברי N. בואו נראה את ההוכחה. הכיוון הראשון, נתון של לחסינה מאלף, ואנחנו רוצים להוכיח ש-A סקלרית, כלומר A שווה לאלפא Alpha I. אז מהנתון שאילך מעל F נובע שלכל ערך עצמי מתקיים, מה אומר אחד ממשפטי האלכסון? נכון, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. את הריבוי האלגברי אנחנו כבר יודעים, נתון לנו שהוא n, אז אין ברירה, גם הריבוי הגיאומטרי של אלפא חייב להיות n. אבל רגע, יש לנו נוסחה לריבוי גיאומטרי, בואו נציב בנוסחה. נציב את זה בנוסחה לריבוי גיאומטרי. אז הריבוי הגיאומטרי של אלפא יהיה n פחות הדרגה, של a מינוס alpha i, ואנחנו כבר יודעים, נתון לנו, לפי הנתונים, אנחנו יודעים שהדבר הזה שווה ל-n. תעבירו אגפים, מה קיבלתם? נכון, שהדרגה של a מינוס alpha i שווה ל-0. אז אם הדרגה היא 0, מהי המטריצה? נכון, רק למטריצת ה-0 יש דרגה 0, ולכן a מינוס alpha i שווה ל-0, תעבירו אגפים, תקבלו ש-a שווה ו-α i. סיימנו? כיוון ראשון. הכיוון השני? נתון לנו ש-a שווה ל-alpha i, כש-alpha ב-f, ואנחנו רוצים להוכיח ש-a לחסינה מא. טוב, זה ממש פשוט. נתון לנו כבר ש-a סקלרית. אם היא סקלרית, היא אלכסונית. אז אם היא אלכסונית, היא כבר לחסינה. ואם היא לחסינה, זה מה שהיה להוכיח, וסיימנו להוכיח את המשפט כולו. בואו נראה כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה. מיצו דוגמה למטריצה מסדר 8 שהיא לא לחסינה. שמונה על שמונה ולא לחסינה. אנחנו רוצים למצוא מטריצה מהר, מהר, מהר ולדעת ישירות שהיא לא לחסינה. מה נעשה? נעזר במשפט שלנו. ניקח מטריצה משולשת עליונה. למה לי משולשת עליונה? כי אז אני רואה בעין את הערכים העצמיים, אברי האלכסון. ומה נרצה לדאוג? נרצה לדאוג שבאלכסון יהיה אותו מספר, ממושל אחד. זה יבטיח לי שאחד הוא ערך עצמי יחיד. זהו. עכשיו מה צריך לעשות? אם אנחנו רוצים שהיא תהיה לא לחסינה, צריך לוודא שהיא לא סקלרית. לכן, כל האיברים במשולש העליון הם יהיו אפס, אבל פרט לאיבר אחד שיהיה שונה מאפס. זה יבטיח ערך עצמי יחיד ולא סקלרית. ערך עצמי יחיד ולא סקלרית, זהו, היא לא לחסינה. זה מה שהמשפט אמר. הנה דוגמה למטריצה כזו. הנה A, סדר 8 על 8, 1 עם בעל באלכסון. למטה אפס כי היא משולשת עליונה, למעלה הכל אפס, פרט לאיבר אחד קטן פה. מאחר ויש לנו פה ערך עצמי יחיד אחד, והמטריצה לא סקלרית, זהו, היא לא תחסינה. לא צריך יותר לבדוק שום דבר. המשפט כבר דאג לזה. הנה סעיף שני. הראו שאין קשר בין לחסון של מטריצה לבין הפיכות של מטריצה. זאת אומרת, אין קשר. בין להיות לחסין ללהיות הפיך. אפשר להיות לחסין והפיך, לחסין ולא הפיך וכן הלאה. כל ארבעת השילובים אפשריים. בואו נראה דוגמאות ונמצא אותם מאוד מהר. אז הנה, אנחנו יודעים שמטריצה מסדר 2, עם שני ערכים עצמיים שונים, זה מספיק לנו ללחסון. אין ערכים עצמיים שונים, מספיק ללחסון. לכן, ניקח ערכים עצמיים שונים, נוודא שזה... זה אומר לנו כבר שזה לחסין, נוודא פעם אחת עם אפס, פעם אחת בלי אפס. אחת תהיה הפיכה ואחת תהיה לא הפיכה. הנה. ערכים עצמיים שונים לכן לחסינה, אפס לא ערך עצמי, הפיכה. ערכים עצמיים שונים אומר לחסינה, אפס ערך עצמי, אומר לא הפיכה. והנה מצאנו דוגמאות למטריצות. לחסינה הפיכה, לחסינה לא הפיכה. עכשיו, אנחנו רוצים מטריצות לא לחסינות, אהה, ערך עצמי יחיד ולא סקלרית, מובטח לי לא לחסינה. ולכן אנחנו ניקח מטריצות, עם ערך עצמי יחיד ושהן לא סקלריות. פעם אחת הערך העצמי היחיד יהיה שונה מ-0, אז היא תהיה הפיכה, פעם אחת הוא יהיה שווה ל-0, אז היא תהיה לא הפיכה. הנה, ערך עצמי יחיד אחד, לכן היא הפיכה, לא סקלרית, לא לחסינה. ערך עצמי יחיד 0, לא הפיכה. אבל היא לא סקלרית, אז היא גם לא לחסינה. ושימו לב באיזו קלות אנחנו מוצאים דוגמאות נגדיות כשנעזרים במשפטים. בואו נראה את התרגיל הבא. אז הנה דוגמה 2. יש לנו t-α, אופרטור לינארי, מ-r3x ל-r3x, שנתון על ידי הנוסחה הבאה, t-α של px שווה alpha px פחות 3 פיתגיים של x. מה רוצים לעשות עם זה? מצאו לאילו ערכים של alpha ב-r האופרטור t-α לחסין. מה נעשה? איך קובעים אם אופרטור הוא לחסין? נכון, מחשבים מטריצה מייצגת ובודקים מתי המייצגת לחסינה, לפי איזה בסיס? לא משנה. לכן, נבנה לכל אלפא מטריצה מייצגת של T אלפא, לפי הבסיס הסטנדרטי, 1XX בריבוע, X בשלישית. לא כתבו לי חזקות, בחרתי מה שאני רוצה, בחרתי חזקות עולות. כדי שיהיה לנו קל לחשב מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, בואו נכתוב את האופרטור שלנו באמצעות הפרמטרים a, b, c. כלומר, t, של px שווה, ניקח פולינום כללי ב-r3x, ולכן הוא מהצורה a ועוד bx ועוד cx בריבוע ועוד dx בשלישית. עכשיו נפעיל לפי הנוסחה, יש לנו alpha פעמים, הפולינום פחות שלוש פעמים, הנגזרת השנייה. אלפא פעמים הפולינום, פחות שלוש פעמים הנגזרת השנייה. עכשיו נסדר יפה. מה זה אומר לסדר יפה? מקדם חופשי, מקדם של x, מקדם של x בריבוע, מקדם של x בשלישית. הנה המקדם החופשי, הנה מקדם x, מקדם x בריבוע, ומקדם x בשלישית. זהו. עכשיו אפשר לבנות מטריצה מייצגת, לפי הקיצור דרך. a ראשון, מקדמי a, עמודה ראשונה. b שני, מקדמי b, עמודה שנייה וכן הלאה. הנה המטריצה. בואו נראה רגע את העמודה הראשונה, מקדמי a. פה יש לי אלפא, כאן a איננו זה 0, a איננו זה 0, a איננו זה 0. עמודה ראשונה, אלפא, 0, 0, 0. בואו נראה למשל את העמודה השלישית, מקדמי c. מינוס 6 מכאן, 0 מכאן, אלפא מכאן, 0 מכאן. מינוס 6, 0, אלפא, 0. וכן הלאה. זו המטריצה המייצגת של T-Alpha לפי בסיס סטנדרטי. עכשיו שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו מטריצה משולשת עליונה, לכן הערכים העצמיים הם איברי האלכסון. ומה יש לנו באלכסון? רק Alpha. ולכן, לכל אלפה, t Alpha t e יש ערך עצמי יחיד Alpha, והיא לא סקלרית. למה היא לא סקלרית? יש לי פה איבר מחוץ לאלכסון שהוא לא 0. מינוס 6 לכל Alpha. הופך את המטריצה לערך עצמי יחיד ולא סקלארי, ולכן לכל אלפא, t-אלפא לפי e לא לחסינה. אם המייצגת לא לחסינה, גם האופרטור לא לחסין, ולכן t-אלפא לא לחסין לכל אלפא. עכשיו בואו נראה את סעיף ב'. בסעיף ב' שואלים, לאלו ערכים של אלפא ב-r האופרטור t בריבוע אלפא לחסין? מה נעשה? איך נחשב עבור t בריבוע אלפא? אני מקווה שאתם זוכרים תכונות של מטריצה מייצגת. המטריצה מייצגת לפי e את t בריבוע אלפא, היא. E. המטריצה מייצגת את t אלפא לפי e בריבוע. לכן ניקח את המטריצה, נעלה בריבוע ונראה מה מקבלים. המטריצה מייצגת את t בריבוע, זה המייצגת של t בריבוע, כמובן t אלפא. בואו נכתוב את המטריצה פעמיים. נחשב את המכפלה, ומה מקבלים? משולשת עליונה כפול משולשת עליונה, זו משולשת עליונה, ולכן נקבל מטריצה משולשת עליונה, והיא, בבקשה. מה קיבלנו הפעם? שוב, משולשת עליונה, שבה לחסון הפעם אלפא בריבוע, ולכן אלפא בריבוע ערך עצמי יחיד. אהה, רוצים לחסין? אין ברירה, צריך שהיא תהיה סקלרית. T אלפא בריבוע לפי E, יש ערך... עצמי יחיד אלפא בריבוע, לכן היא לחסינה, אם ורק אם, היא סקלרית. רגע, סקלרית פירושו שכל מה שמחוץ לאלכסון הוא אפס, ולכן נדרוש מינוס 12 אלפא יהיה שווה אפס, וגם מינוס 36 אלפא יהיה שווה אפס. במילים אחרות, אלפא צריך להיות שווה אפס. אם תציבו פה אלפא שווה אפס, תקבלו ש-T בריבוע אלפא לפי E, זו מטריצת האפס. אהה. מטריצת האפס פירושו שהאופרטור שלנו או המטריצה המייצגת תהיה אפס כפול מטריצת היחידה, זו מטריצה סקלרית. וברור לנו ש-T בריבוע אלפא במקרה של אלפא שווה אפס, יוצא אופרטור האפס, כי רק לאופרטור האפס המטריצה המייצגת זו מטריצת האפס. שימו לב, ואז גם הוא לחסין. במילים אחרות, לאלו ערכים של אלפא, T אלפא בריבוע לחסין, אך ורק עבור אלפא שווה אפס. ושימו לב מי יהיה T אלפא במקרה הזה. אם אנחנו נציב אלפא שווה אפס, T אלפא פי X ש- שווה אפס, תציבו פה אלפא שווה אפס, נקבל מינוס שלוש פי תגיים של X. זה האופרטור, במקרה הזה נקבל ש-T אלפא הוא מינוס שלוש p תגיים. האם הוא לחסין? ברור שלא. כבר היינו בסעיף א', ש-t אלפא לא לחסין לכל אלפא. לכן, לסיכום, עבור אלפא שווה 0, t אלפא לא לחסין, t אלפא בריבוע כן לחסין, ולמה הוא שווה ל-0? זהו, בואו נעבור לדוגמה השלישית והאחרונה. v, מרחב המטריצות המשולשות עליונות מעל r, מסדר 3 על 3. שימו לב מה אנחנו רוצים לעשות. כתבו את v כסכום ישר של שני תתי מרחבים U ו-W, כך שמה הם התנאים על U ו-W? כל מטריצה ב-U היא לחסינה, כל מטריצה שונה מ-0 ב-W היא לא לחסינה. שימו לב, למה שונה מ-0? W הוא מרחב 0 בטוח ב-W, אבל מטריצת ה-0 היא לחסינה, היא כבר אלכסונית. לכן אנחנו דורשים שמטריצות שהן לא 0, כל אחת מהן ב-W תהיה לא לחסינה. איך נעשה את זה? אז בואו נסתכל רגע על V, מטריצות משולשות עליונות, מסדר 3 על 3, עם איברים ממשיים. עכשיו אנחנו רוצים סכום ישר, לכן צריך לפרק כך שהחיתוך יהיה 0. דבר ראשון, רוצים שב-U כל המטריצות יהיו לחסינות. מאוד פשוט, נדאג שהן יהיו אלכסוניות, אז הן בטוח לחסינות. הנה. נבחר את U להיות מטריצות אלכסוניות, כל המטריצות האלה לחסינות לכל A, B, C, לכן כל מטריצה ב-U בוודאות לחסינה. מה נשאר לנו? אם את A, B, C כבר לקחנו, מה יישאר לנו עבור W? במקום A, B, C נכתוב אפסים, X, Y, Z נשארים, ומשולש תחתון כמובן נשאר 0. לכן כך נראות המטריצות ב-W. המרחב הזה של כל המטריצות, המשולשות עליונות עם 0 באלכסון. זה המרחב W. עכשיו, שימו לב שבאמת החיתוך בין U ל-W הוא 0, ולכן, והסכום הוא כל המטריצות המשולשות עליינות, ולכן V באמת שווה לסכום הישר של U ו-W. סכום ישר, הצלחנו. בואו נבדוק עוד פעם, מי זה המרחב U? כל המטריצות האלכסוניות, ולכן כל מטריצה ב-U בוודאות לחסינה. ומה יש לנו ב-W? מטריצות משולשות עליונות עם ערך עצמי יחיד 0. מה קורה כשהמטריצה ב-W שונה מ-0? זה אומר שלפחות אחד מ-X, Y ו-Z יהיה שונה מ-0. אם אחד מהם שונה מ-0, מה נקבל? שהמטריצה היא לא סקלרית. במילים אחרות, ב-W כל המטריצות המשולשות עליונות עם 0 באלכסון יקיימו. 0 יהיה ערך עצמי. יחיד, ואם המטריצה שונה מ-0, אחד האיברים פה שונה מ-0, ולכן המטריצה לא סקלרית. לא סקלרית, ערך עצמי יחיד, לא לחסינה. זהו, לכן אין אפשרות אחרת. כל מטריצה שונה מ-0 ב-W היא לא לחסינה. זהו, חברים, הצלחנו למלא אחר הבקשה. סיימנו להפעם, וניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.